אני אמשיך להילחם. צדק ברובו יצא צריך לבט, לתת פייט. לא הרבה היו מבטרים על עסקת דיון כמו שיצאו לך בשלב המקדמי? אני לא מתחרט, ממש לא. אני ממש לא מתחרט, אין לי שום חרטה. אגב, גם בסנריו בו הייתי מורשע בכל, וזה היה מעציב אותי נורא, אבל לא הייתי מתחרט על החלטה שלי. היום כשבאת... מי שחף מפשע, אין פה אמת שלי. מי שחף מפשע ולא נלחם, הוא פשע. כי אני חף מפשע. בכל זאת אתה לכתוב דבר שהוא קשה, לא קל. לא קל, זה בכל קל אף פעם, בשום דבר. ומשהו על המשטרה, שבזמנו, ועוד מילה אחרונה אחת, על מפש, מה שאתה לא מבין, הוא התאמל, שזה עד... איומים ונוראים.